איך להפוך את זה לזה. משייפים את זה, זה מוריד את כל האבק, את כל הלכלוך שהצטבר, מוסיפים טיפה מים. לוקחים עכשיו את הנייר הזכוכית הזה, שהוא יותר עדין, כמו שאתה יכול לשים לב, יותר חלק. בעצם מוריד את השכבה עוד יותר של האבק, של הלכלוך, מוציא את הפנס חלק יותר ומוכן לפוליש. יאללה, אנחנו מוכנים לפוליש. לוקחים קצת חומר לפוליש, מפזרים אותו על הפנס בשכבה דקה, לא צריך יותר מדי, גם אם תוסיף כמות של פוליש זה לא יעזור, זה לא משנה. לוקחים כמות לפי העין שמספיקה לכל הפנס ומתחילים לפזר את זה בשכבה דקה. עושים מסאז' לפנס. יאללה, מניעים. עכשיו הלקוח בטוח יעבור את הטסט עם הפנסים האלה. תראו איזה שקוף, כאילו יצא עכשיו מהחברה, יותר טוב אפילו מהחברה.